מה יוצר אשליה? מחשבה. אוקיי, מחשבה, אוקיי, נכון, נכון, אוקיי. אז אם המחשבה נעלמת, המודעות נשארת, והגוף נמצא. אוקיי. אין אשליה של נפרדות, יש חוויה של עצמי. אוקיי. מחשבה לא נפרדת, רק היא יוצרת אשליה של אני קיים כישות נפרדת. כשהתחברתי לגוף, לא הרגשתי את עצמי שלווה, והרגשתי... כי התודעה ישר תרגמה והייתה עדיין בתגובה לתחושה. זה אומר, לא, היא לא נחה באמת. לא. היא הייתה, עדיין הייתה בתגובה. אז זה אומר, היא, זה כמו, לא עצרת, אז לא נעצר גם רצף התנועה. אז לא התחברתי למישהו עצמי, לא הייתי נוכח. אתה לא תתחבר לעצמך, אתה יודע. אוקיי, אני מחובר כבר. אתה כבר עצמך. זה כמו להגיד, לא נהפכתי להיות גבר. אני גבר, אני לא יהפך למשהו אחר בגוף של גבר. בכאורה, נכון? זה... תבינו ש... אל תנסו... זה כמו עם אישה. אל תנהל... שלא אישה תנסה להפך להיות אישה עכשיו. אני מדבר לגשמי, פיזי. היא כבר. ומה קורה עם גבר שרוצה להיות אישה ואישה שרוצה להיות גבר? טוב, זה רק בגלל שיש לו, הוא, מה שמניע אותו זה המחשבות. אני מדבר על הגשמי כגשמי. העובדה היא, כל עוד יש, תופסים גוף מסוים, זה הגוף, זה העובדה, נכון? פה אני נותן רק באנלוגיה. אל תנסו להפך כבר משהו שאתם. נכון? זה אומר, את לא... אני רוצה להבין, אבל... הרי יש אנשים שטוענים שהם רק נולדו לגוף של אישה, אבל למעשה הם גבר, או ההפך, לא משנה. זה מגיל קטן. מגיל קטן הם טוענים ש... מי שהם לא מתאים לגוף שלהם. מה הבעיה עם זה? אתה אומר, אל תנסו להפוך למשהו אחר, שאתם לא. לא, אני מדבר על אנלוגיה. זה אנלוגיה. כי מה ש... אני סתם השערה, סתם רעיון דמיוני. יכול מאוד להיות שבגלגולים הקודמים הם היו בזהות של גוף של אישה. פתאום משהו קרה בתהליך שהם נולדו כזכה, רק ההזדהות עדיין יושב על אישה, ואז הם בעצם אומרים, רגע, אני לא בבית הנכון. כי התנאיה היא חזקה עדיין שבאה מגלגול. עכשיו, אני לא רואה בזה בעיה. במילא התודעה מבולבלת גם ככה, אז מה זה משנה, היא מתבלבלה גם לגבי זה. כי היא חושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי. כי היא לא זה ולא זה. כן, בדיוק. כי היא לא זה ולא זה, אז מה זה משנה? אז אני לא רואה שיש בכלל בעיה עם משהו. אולי אפשר לקחת את האנלוגיה של טיפה שחושבת שהיא טיפה ובעצם היא חלק מכל האוקיינוס והיא באותה איכות ואותו חומר בעצם. זה בדיוק, ואז זה מנטרל את הקטע של גבר אישה. כאילו, מבחינת האנלוגיה שרצית לתת. זה מה שזה מצביע. אם אתם רוצים להפך להיות עצמכם, תחפשו את זה שרוצים. מי זה? זה שרוצה לעולם הוא לא עצמכם. עצמכם הוא חסר רצון, הוא לא בתנועה. יש לו רק רצון פנימה, אמרת פעם. אין רצון. יש רצון אחד שפנימה, כל השאר זה... זה בתודעה. נכון. אין. תפנימו. מה שלא משתנה, הוא יכול להיות בתנועה? אז יש רצון? לא. אז זה שרוצה להיות בלי רצון, זה לא אני. זה שהוא חסר רצון, זה אני. עכשיו, למה זה שרוצה, הוא רוצה להיות בלי רצון? כי הוא רוצה להפך להיות מי שאני. כל מה שהוא באמת רוצה, הוא רוצה לחזור, להתמזג, לנוח בתוך עצמו. אם יש את ההבנה הזאת, אז זה עושה סדר. קודם הרגשתי רעב פיזית.
ממש רעה פיזית, ואז אמרתי, זה הגוף שלי, זה המחשבה אני רעבה, שמתרגמת איזושהי תחושה פיזית למחשבה אני רעבה. ואז הסתכלתי על זה, ונעלמה לי התחושה של הרעב. זה סטארט-אפ. לא, זה גדול. לא בגלל הקטע של הדיאטה או זה, מהבחינה הזאת שזה בדיוק נתן לי את התחושה הזאת שזה אפשרי. שיתפתי בעבר שדיאטה היא במחשבה. ואז גם הפיזי אולי יהיה אור הזה יותר, או שלא, לא מחייב. רק כבר הדיאטה נעשתה. הדיאטה היא במחשבה. היא לא בפיזי. או שהפיזי יהיה יותר הזה, או שלא, זה אנחנו לא מתעסקים איתו, כי זה כבר העסק של המציאות. נכון? אז כבר הדיאטה נעשתה. זאת אומרת, שוב לחזור להבדלה, או לה... ברגע שמזהים את הרצון, את הרצון הזה, שהוא רצון שהוא מהמקום האני השקרי. ולחפש את המי... מי אני באמת. כן, מי זה שרוצה. איפה? תחפשו אותו. תחפשו אתם. עכשיו יכולים לחפש אותו גם בתוך הגוף. אתם יכולים בתוך הגוף לנוע ולחפש אותו. תראו אם אתם יכולים למצוא אותו. יכולות להופיע התניות. כי הם היו בשירות שלו, נכון? כמה זמן? פו, אנחנו לא יודעים. אז הם עכשיו רגילים להופיע בשירות שלו, רק שאנחנו מזהים שהוא לא שם יותר. הם לא יכולים להמשיך שרת אותו, הם נעלמים. הם נחלשים ונחלשים, הם מתמעטים ונחלשים ופשוט נעלמים. כמו תגובות פיזיות, למשל, יכול להיות? חום או... לא, התגובות הן רק... רק מטלית. אם אנחנו, יש תגובה פיזית למחשבה, אז זה בגלל הזדהות. אם זה רק פיזי, שינויים, הגוף הוא כל הזמן מכונה שהיא בתגובה. היא כל הזמן בתנועה, בתגובה. בתגובה למה? למולקולות, לתנועה, לחום, וכל הזמן התאים הם בתנועה, הם בתגובה. הם התרחבות, התקבצות, התרחבות, התקבצות, וכל מיני טריליון דברים קורים. זה תגובות שרשרת אחת לשנייה. הגוף הוא תגובתיות אחת, שלמה. לכן שאם אתם חושבים שתגיעו אי פעם פיזית למצב האופטימלי, תדעו לכם שאתם בחלום. אין דבר כזה. אין דבר כזה, זה לא קיים. מה זה... האופטימלי? מצב דמיוני. שאני מדמיין שהוא לא קיים. אין דבר כזה. אין. אז רק מחפשים את זה. אולי, איפה, מה, מדמייני. מה זה, אם רק אני אקח את הספירולינה הזאת ואני... אין זה, אין דבר כזה. זה אין מוצא, זה סתם דמיון. זה עוד פעם המחשבה מאמינה שהיא גוף פיזי. אז היא מחפשת להגיע לשלמות דרך הגשמי. אין מצב. אין שלמות, חוץ מבעצמי, אין שלמות. אז זה אשליה, זה התעתוע, ככה היא משחקת. אז אין מצב אופטימלי, אין דבר כזה. גם המצב זה כמו להגיע איזון, אז נניח זה הגיע לאיזון, ישר יצא מאיזון. זה, כי זה משתנה, זה ישר, זה בתנועות כאלה מהירות ש... זה יותר מהר ממה שהעין ממצמצת. זה ממש בשינויים, בתחושות, הן כל כך מהירות שעדיף לעזוב אותן, לעזוב אותן בנפשה. ובכל זאת הרפואה כל הזמן מחפשת. Good business. זה נכון. כי בעצם רוב התודעות האנשים, לקודות בחלום, הן רוצות להגיע למצב האופטימלי, כי אני גופי, זה לא?
אז אני רוצה את הגוף הכי טוב בעולם. הכי. להכי הרבה זמן. אין כזה. מה זה אומר? מה שקורה זה הכי טוב. זה המצב הכי, הכי אידיאלי. כי אם אני מבין את זה, אני לא מתווכח עם זה. אז המלחמה מוסיקה. אז אני יכול להחוות את השלמות, את השלווה שלא משתנה. אני כבר במצב האידיאלי. הכי אופטימלי. אין ממנו, אין מצב יותר ממנו אופטימלי. זה שלמות, מלאות. אז אני מאוד מעריך את הרפואה הקונבנציונלית או האלטרנטיבית, רק זה לא רפואה אמיתית. ריפוי אמיתי הוא להתעורר לעצמך. כל השאר, ניסיון שלא מצליח. הוא כושל, הוא תמיד נחשב. כי הוא בתוך משהו אשליה, מה מניע אותו, איזה רעיון, דמיון. כל המרדף עם הנושא של הסרטן, שהוא מצוי בכל כך הרבה דברים, ובעצם אפשר להימלט מזה. כי התודעה היא הסרטן שמזוהה עם עצמה כישות נפרדת. הסרטן הוא אני, גוף פיזי, ישות נפרדת. שם זה מתחיל, הסרטן, רבותיי. לא כפיזי. אז איך אפשר לא להיקלע למלכוד הזה? כולנו כבר נולדנו לתוך הכלא הזה, יש לנו רק להשתחרר ממנו. אז אני אקריא קטע אחרון לפני שנעצור. השואל שואל, יש כל כך הרבה תיאוריות על טבע האדם והיקום. תיאוריית הבריאה, תיאוריית האשליה, תיאוריית החלום ועוד. איזו מהן נכונה? הוא עונה לו, כולן נכונות, כולן לא נכונות. אתה יכול לבחור את זאת שהכי מוצאת חן בעיניך. הוא שואל, נראה שאתה מעדיף את תיאוריית החלום. הוא עונה לו, כולן, רק אופנים שונים של צירופי מילים. יש מי שאוהבים את הדרך הזאת, ומי שאוהבים את הדרך ההיא. תיאוריות אינה נכונות או לא נכונות. הן ניסיונות להסביר את מה שאי אפשר להסביר. לא התיאוריה חשובה. הלא איך היא עומדת במבחן. בחינת התיאוריה גורמת לה להניב תוצאות. התנסה בכל תיאוריה שתרצה. אם תהיה רציני וכן, תשיג את הממשות. כיצור חי, אתה לקוד ונתון במצב פגיע וכואב, ומחפש דרך מילות. מגישים לך תוכניות מתאר אחדות של בית הכלא שלך. אף לא אחת מהן נכונה לחלוטין. אך לכולן יש ערך מסוים עם רצינותך מוחלטת. הרצינות היא שמשחררת, לא התיאוריה.